אחלה. אז היום אנחנו באילוסטרייטור ומדברים על קצת טכניקות של הצללות, משהו שיכול להיות לנו מאוד נחמד ושימושי. אנחנו מתחילים לעצב לאו דווקא דברים אולי עם הרבה פרטים, אולי יותר דברים שהם קצת יותר פשוטים, חפצים מסוימים, כל אחד והרמת קליטה שלו בתוכנה והסצנות שהוא רוצה ליצור. אז חשבתי שיהיה נחמד קודם כל להתחיל מאיזושהי דוגמה פשוטה, כן? הכנתי לנו פה איזושהי דוגמה, ככה אפשר לראות שבצד שמאל אנחנו יותר על הכיוון הפלט, הפלטי, השטוח, ובצד ימין כבר הוספנו כל מיני הצללות. אז היום אנחנו נדבר על הטכניקה הזאת שבעזרתה מוסיפים את ההצללות האלה ממש בקלות על בסיס אותו אובייקט שטוח, אותם צורות שיש לנו. ובואו נראה אם אנחנו נעשה את זה ככה בקצב טוב ונזרום אחלה, אז נמשיך גם אולי לאימג' הזה. אני אגב גיליתי את המושג הזה ממש היום. אני חושב שפומו, אנחנו יודעים שזה fear of missing out, ואני חושב שעם ג'יי בהתחלה זה אומר joy of missing out, אולי ההנאה שבשים בצד הטלפון, אז מושג חדש שלמדתי. בואו נדבר על הטכניקה שלנו היום. אז בעצם אנחנו יכולים לראות ככה, בואו נתמקד בדוגמה הזאת, בואו נתחיל מזה. אנחנו יכולים לראות שהכללות האלה שאני מדבר עליהן היום, הם כל השייפים האלה שאנחנו רואים פה בצד, אוקיי? שבעצם נותנים לנו עוד איזשהו גוון על גבי הצורה המקורית. אנחנו מסתכלים על האזור הזה, נכון? יש לנו פה את החלק העליון של המצית, וההצללות האלה הם פשוט אותם שייפים שמגיעים בזווית מסוימת, בעובי מסוים, נכון? ויש להם גוון או יותר בהיר או יותר כהה. נגיד יותר כהה כמו פה. בסדר? אז איך אנחנו עובדים עם הטכניקה? בואו נקח את זה פה למטה. נשאיר את ה... נשאיר לנו ככה, שיהיה לנו אולי... קדימה, בואו נתפקס קודם כל על אחד. יש לנו אחד בשדה ראייה. אז ככה. בעצם, זו טכניקה שאני ככה עובד איתה, יכולת שלכם יש דרך אחרת להגיע, בדיוק לאותה תוצאה, וזה מבורך. אני אראה לכם את מה שאני מכיר. אז לצורך העניין, אם אנחנו רוצים ליצור הצללה על ה... החלק הזה, הרדרד, בורדו הזה, אנחנו עושים את הדבר הבא. אנחנו קודם כל עושים קונטרול C, מעתיקים. מעתיקים את האובייקט, אוקיי? אני פשוט העתקתי אותו, ואולי חלקכם מכירים, אולי לא, יש לנו את האופציה הרגילה של קונטרול V, אנחנו מדביקים את הצורה והתוכנה זורקת לנו אותה באיזשהו מקום רנדומלי על הקנבס, מה שאנחנו לא רוצים. יש אופציה שנקראת Ctrl F, להדביק בדיוק במקום, paste in place מה שנקרא, Ctrl F, הדבקתי את הצורה, כרגע אנחנו רואים אותה מעל כל שאר הצורות, אבל היא בדיוק במקום מעל אותה צורה מקורית. ולמה זה טוב? למה זה טוב הדבר הזה? עוד מעט נראה, אז בעצם אני מעתיק Ctrl C וCtrl F, פעמיים, אז לחצתי קונטרול F ואני עוד נוחת קונטרול F. בפועל יש לי פה שלוש פעמים בעצם את אותה צורה, אוקיי? יש לי את הצורה המקורית ויש לי שתי שכפולים מעל. עכשיו אני אעשה קונטרול Z, תחזור אחורה, שלושת הצורות נמצאות כאן. אפשר גם לראות את זה ממש כאן בשכבה, בחלונית של ה-Layers. שלושת הצורות, אחת על השנייה, אוקיי? זה שלב ראשון. בשלב השני אנחנו רוצים לקחת את הצורה העליונה, אוקיי? אני לוחץ פה בחוץ, מבטל בחירה, בוחר לי את הצורה העליונה. אפשר לראות שהצורה שאני בוחר היא מסומנת פה בריבוע הכחול גם, ואני מזיז אותה לאחד הצדדים. צריך לקבוע קודם כל את הכיוון תאורה. אז בואו נלך כמו מקודם, שהאור מגיע ככה מצד שמאל, קודם מתאר לי איזשהו חץ קטן, האור מגיע מהכיוון הזה, בסדר?
ואנחנו רוצים להגיד ככה, שוב, חזרה לשכפולים שלנו, כן? אז נתנו פה את הצורה העליונה, ונגיד ואני רוצה ככה ליצור את ההצללה כאן, יותר בהירה, באזור הזה. פשוט לוקח אותה ומחליק אותה ימינה עם שיפט, גם בלי שיפט, אבל אני חושב ששיפט יעזור לנו. אז החלקתי אותה ימינה, אוקיי, הנה היא. לתוך ההמחשה אני יכול ככה להבהיר אותה, או להקפות אותה אפילו, סתם כדי שנבין איפה השטח בעצם שנשאר לנו, איפה השטח שעכשיו הופך להיות, עוד רגע יהפוך להיות ההצללה עצמה, כן? יש לנו פה את השייפ, כרגע היא בולטת מימין פה, נכון? יצא כבר מהגבולות של האובייקט, ואני פשוט מסמן עם שיפט את השכבה שיש לנו מתחת, אוקיי? כרגע סימנתי את שתי הצורות העליונות, הצורה המקורית, אני לא נוגע בה, אני משאיר אותה כמו שהיא, ואני עושה פעולה נורא פשוטה, שיש לי פה בפאת'פיינדר, ואם אין לכם אותה, אתם יכולים לפתוח את הפאת'פיינדר דרך Window ופאת'פיינדר, ייפתח לכם החלון שלו. אז הפעולה היא נורא פשוטה, זה נקרא מינוס פרונט. מה זה מינוס פרונט? זה אומר, מבין הצורות שבחרתי, בין שתי הצורות האלה, תחסיר מהצורה שמתחת את הצורה מעל. הצורה מעל בעצם הולכת להחסיר את עצמה מהצורה שמתחת. אז בעצם בגלל שלקחנו את הצורה העליונה ימינה, נכון? נוצר לנו פה איזשהו מרווח, שזה בעצם, זאת בעצם ההצללה. וכשאני אלחץ פה על מינוס פרונט, מה שקרה, נשארנו עם שייפ שנראה ככה, אוקיי? עם אותו שייפ שהוא בדיוק ממוקם באזור הזה, עשיתי קונטרול וב, בואו נבהיר אותו, והנה נשארנו עם ההצללה שלנו, אוקיי? אז בואו נעשה את זה שוב עכשיו לחלק השני, יותר כהה כביכול, נעשה את זה טיפה יותר מהר, אז קונטרול C, קונטרול F פעמיים, לוקח את זה שמאלה, אני כבר עכשיו יכול לראות את העובי פה שנותב, יכול לקחת אולי עם החץ של המקלדת ימינה, שיהיה לי משהו יותר דק אולי, בשיפט אני מסמן גם את השכבה שמתחת, מינוס פרונט, והנה יש לי פה הצללה, אני יכול עכשיו להקהות ולקבל את הדבר הבא, מאוד מאוד פשוט, צריך פשוט לשלוט בטכניקה. עכשיו לפעמים כשמצרים את ההצללה הזאת, יהיה לכם איזשהו נחץ דאבל קליק, תוכלו לראות, נשארה לי פה איזושהי שארית שאני לא כל כך צריך אותה, גם ככה אני לא רואה אותה כי היא מתחת לשייפים אחרים, אבל תמיד יכול לקחת את ה-direct selection, לסמן לי את הנקודה הזאת שאני לא צריך, ו-delete, למחוק אותה, רק בשבילי, זה ממש, בוא נגיד שאם אנחנו לא רואים את זה גם ככה, זה לא כל כך משנה, אבל סתם בשבילכם שתדעו, אם כן זה יוצר מצב שמפריע לכם. אז בואו נעשה את זה גם לזה, בואו נראה, קונטרול C, קונטרול F פעמיים, נזיז ימינה, מסמן עם שיפט, מינוס פרונט, מבהיר, תראו באיזה מהירות, כן? בואו נעשה את זה שוב, קונטרול C, קונטרול F פעמיים, נזיז, מסמן, מינוס פרונט, אוקיי, יש לי פה עוד איזשהו חלק, תראו מה קרה, יש פה איזשהו חלק שאני לא רוצה, דאבל קליק, אני יכול לסמן אותו אולי, חוק, אוקיי? ובאיזה מהירות אנחנו מגיעים לתוצאות האלה. ושוב, יכול להיות שהאור מגיע בכלל, הפול הוא מגיע מהלהבה עצמה, אז אני ארצה אולי, בואו נשכפל פעמיים, להזיז אולי, בכיוון כזה, בלי שיפט בכלל. אני ארצה שההצללה תהיה באזור הזה. פשוט לקחתי למטה את העיגול, בשיפט אני מסמן, שפול הזה, מינוס פרונט, ואני מבהיר, קיבלתי איזושהי הצללה כזאת. שאלות? עד עכשיו? אין שאלות, מגניב. אבל אני צריכים לנסות את זה, תנסו את זה בעצמכם, תראו איך אתם קודם כל בתהליך עבודה שלכם בעצם, יוצרים את האובייקטים, כן, בצורה שהיא פתוחה, אוקיי?
ומעבירים אותם לשלב הבא. בעצם נותנים להם טיפה יותר חיים, טיפה יותר נפח, בעזרת אותן הצללות. אז גם כשיש לי איורים טיפה יותר מסובכים, פה דיברנו על אובייקטים כזה נורא ספציפיים, אם אתם מעצבים איזשהו פוסטר או אילוסטרציה טיפה יותר מורכבת, אוקיי? אז גם כאן אנחנו יכולים בעצם לצלול פנימה לתוך איזשהו משהו טיפה יותר מורכב, אוקיי? נניח ויש לי פה את הדמות הזאת, כולה ככה באיזשהו גרופ, נכון? דאבל קליק, נכון? בודדתי כרגע את הדמות, אני ב-isolation mode, יכול עכשיו לבחור כל אובייקט בנפרד, ונניח ואני רוצה ליצור, כבר יש פה איזושהי הצללה, אוקיי? שהמאייר, המעצב שעשה את זה, ייצר. אני יכול להוסיף עוד הצללה, נניח ליד עצמה, אני רוצה שיהיה פה איזשהו חלק יותר כהה אולי למטה, או יותר בהיר למעלה. אז שוב, קונטרול C, קונטרול F פעמיים, ואני פשוט גורר, מתחיל לי פה איזשהו מרווח, אני כבר מתכנן, כן? אני יכול לרחף מעל הצורה הקורית, לראות את המרווח הזה עכשיו שנוצר לי, נכון? סתם, בואו ננסה, נסמן את הצורה שמתחת, מינוס פרונט, נשארנו רק עם עם החלק הזה. אני יכול עכשיו להבהיר אותו, לעשות אותו טיפה יותר בהיר, אוקיי? קיבלנו את ההצללה העדינה הזאת. כמובן שגם פה הייתי רוצה אולי, או להפך פה אולי הייתי רוצה הצללה של עכשיו גבול, תלוי בעיצוב שלכם, תלוי במה שאתם רוצים. פה יש לנו גם איזושהי הצללה. אני יכולתי לקחת גם את השייפ הזה של הראש, נכון? לתוך העניין, או נמחק אותה רגע. יכולתי לקחת את השייפ הזה של הראש, קונטרול C, והפעם, אם אני רוצה להדביק מתחת לצורה, כן? בעצם מה שדיברנו עליו זה הצללה של האובייקט עצמו. לא רוצה להצליל את הראש, אני רוצה להשתמש בשייפ הזה, פעם קצת מתקדם, כן? רוצה להשתמש בו כצל שיגיע מתחת לאותו שייפ. אז אם קונטרול F זה אומר להדביק מעל הצורה, נכון? אז אני יכול לעשות מה שנקרא קונטרול B, להדביק paste behind, אז קונטרול C, קונטרול B, הדבקתי מתחת לצורה. אוקיי? יש לי פה איזושהי צורה שרצה מתחת, אני יכול להקפות אותה. אוקיי, נגיד וזאת ההצללה, וכמובן שהיא גם הגיעה פה לאזורים שאני לא רוצה. נכון? אז פה שוב אני יכול להשתמש בעצם בשייפ אחר כדי לתחום את הגודל שלה. אנחנו קצת נכנסים מחוץ לטכניקה, אבל אם כבר נכנסנו אז בואו נשלים את זה. אני יכול להשתמש בעצם בשייפ הזה של הצוואר, נכון? השייפ של הצוואר, אתם רואים את הקו מתאר שלו, איך הוא בעצם תוחם לנו את האזור הזה. אני רוצה שההצללה של שפה שנוצרה בעצם מהשייפ של הראש, היא לא תהיה על ה... היא לא קשורה לראש בעצם, היא הצללה שהיא על השייפ של הצוואר. אז דבר נורא פשוט שאפשר לעשות, לשכפל את אותו שייפ של הצוואר, נכון? קונטרול C, קונטרול F, בסדר? יש לי פה שכפול. לסמן את אותה הצללה שיצרנו, החדשה הזאת, מהשייפ של הראש, ולהשתמש הפעם לא במינוס פרונט, אלא במשהו שנקרא אינטרסקט, זאת אומרת, תשאיר לי את החלק המשותף שלהם. אוקיי, אם החלק המשותף בין השייפ הזה של הצוואר לבין אותה הצללה, זה בדיוק החלק הזה שאנחנו רוצים, זה רק הרצועה הזאת. אז פשוט אינטרסקט, השארנו עם אותה רצועה, ויש לנו פה איזושהי הצללה. לא הכי מוצלחת באזורים האלה, אפשר תמיד להזיז אולי, אבל גם אז אנחנו נצטרך... אפשר גם לשלוט בנקודות זמן, בסדר? אם אני יודע שהשייפ פה עובר, אוקיי, אני יכול לשחק עם זה. יופי. מקווה שההסבר הזה היה ברור. בכל מקרה, מה שרציתי שתיקחו זה הטכניקה הזאת. מגניב. שאלות, תרגיל שהוא חופשי. אחלה. יופי, מקווה שישמש אתכם, מקווה שתרגלו את זה גם בבית ובהצלחה לכם.